את העסק שלך, שמה עובר בזמן הזה? מה קורה שם? אז העסק שלי בשגרה הוא מאוד צבעוני וחי. גם אנשים מגיעים לבוטיק, ויש לי אתר אונליין שעולים עליו מוצרים כל שבוע, ולקוחות שבעצם רוכשות. ומן הסתם, ברגע שאני עולה על מדים, אני נועלת תרתי משמע את העסק, ושוכחת ממנו, ומתפקדת בתור קצינת מבצעים. העסק נקלע לקשיים כספיים, כמו עסקים עצמאיים רבים, אני מניחה בתקופה הזאת. ובעצם במצב שהמדינה לא ממש עוזרת לנו בצורה פעילה ולהרים את הראש מהמים, אנחנו מגיעים למצב שאנחנו חייבים לחזור קצת לעסק תוך כדי הלחימה ולנסות להרים את הראש בעצמנו, לנסות למצוא דרך להמשיך את העסק כדי לא לסגור אותו, לא להיות יום אחרי המלחמה עם עסק שפשט רגל. כן, שני פלאצ'י, זה שם העסק למי שרוצה לקנות, ואני חייב לשאול אותך, שני, מעבר לבגדים ששם תרומתי אולי באופנה היא פחות גבוהה, אני רוצה לשאול אותך לגבי העובדה שאת אומרת, אני סוגרת את העסק, אבל זה לא שאת סוגרת את העסק ומתגייסת לתפקיד סטנדרטי. את עושה את אחד התפקידים הכי קשים. היכולת לקום ולחזור ולתפקד, אני מניח יום אחרי שהודעת למשפחה שחרב עליה עולמה, כמה המרכיב הזה בכלל מקופל, מגולם בכלל בתוך ההתמודדויות שלך שאת מתארת? אז קודם כל חשוב להגיד שמי שחווה את הקושי הכי גדול זה לא אנחנו, זה לא הקציני נפגעים. אנחנו מנסים לעזור למשפחות השכולות, הם אלה שחווים את הקרקע שנפערה מתחת למקום שבו הם עמדו, הם חווים את התהום ואת הכאב העצום הזה. אנחנו באמת מנסים להיות לצידם ולעזור להם במה שאנחנו יכולים. אנחנו גם כמובן הגוף הפורמלי של המשפחה מול צה"ל וההפך, ובאמת לנסות לחבק אותם ולתת להם כל מה שאנחנו יכולים. אתה לוקח איתך דברים, אי אפשר להגיד שלא, בטח את המלחמה של 7/10 שזה בעצם משהו אחר, זה לגמרי התמודדות אחרת, אבל אתה באמת מנסה להיות יותר בשביל המשפחה ולא להתעסק במה שאתה צריך. וכמובן שיש לנו את מערך המבצעים שבעצם מאפשר לנו מקום של לפרוק, יש לנו תמיכה בחוסן שאנחנו מקבלים כאנשי מילואים. ואין ספק שגם המדינה צריכה להיות שם בשבילכם כשאתם שווים מהעבודה כל כך קשה הזו כדי להמשיך להתפרנס. שני פלאצ'י, תודה רבה ששוחחת איתנו. עופר, אני רק רוצה... תודה רבה לכם, ואני מאוד אשמח שתתמכו בנו, תבחרו לתמוך בעצמם עצמאיים. כן, תודה רבה, חד משמעית, גם כמדינה אבל גם כאזרחים. אמרנו שני פלאצ'י, חפשו ובהצלחה. שני, אנחנו נמשיך לעקוב. דדי, רצית להוסיף משפט אחד לכל